אנחנו מכניסים לראש שלנו הבלים, לכלוכים של כל מיני אנשים ששטופים בתאוות, בתינופת, בלכלוך. מי הם כאותם כתבים שיושבים אחרי האולפן ברדיו, אחרי האולפן בטלוויזיה, בר מינן, או מי שיושב שם מאחורי הקו העיתונות הזה? מה? מה אתה קורא את המאמרים שלהם? הרי כל האינטרסים שאינטרס שלהם זה לעקור תורה מישראל. זה לא סוד. הם אומרים את זה היום במלוא פיהם, מה שהם יחביאו פעם והסתירו. היום זה כבר במלוא הפה, היום כבר אף אחד לא מתחבא מאחורי משהו. היום יש לך ראש עיר בטבריה שאומר לך שהוא רוצה לרמוס את השבת, והוא רומס אותה במו ידיו. הוא נלחם בשבת. הוא נלחם בכל דבר שבקדושה. היום אנשים כבר במלוא פיהם אומרים את זה, ואחריהם בפיהם ירצו סלע, הוא אומר לך את זה. הוא לא מתבייש כבר, היום זה כבר נהיה טרנד. היום מי שנלחם בדת זה אדם שראוי למלוכה, בר מינן. הוא יכול להיות ראש ממשלה. אה, אתה נלחם בדתיים? בוא תהיה ראש, בוא נשים אותך קצין ושופט עלינו. שירחם עלינו, לאן הגענו, לאיזה דור, איזה דור, איזה פחד. אתמול בלילה הייתי בחולון. הנה, היה שם גם נריה. בשמואל, השם שמור אותו, הבן שלי, הייתי. בית כנסת מפוצץ צעירים. על מה? שבוע שעבר דיברתי איתך, איפה הייתי? ביום הזה. יום שני שעבר, איפה הייתי? בית אבלים של הבחור שנרצח פה. פה בפג'ה. בן 20. מי זה בסוף היה? לא הערבים, חברים שלו, שלוש חברים שלו יהודים, חתכו אותו חתיכות שהפכו עליו חומצה. אתמול הייתי בחולון, מה? שבועיים לבחור בן 20 שנרצח על ידי חבר שלו. על מה? הוא היה חייב לו כסף, הם רבו, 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 הוא אמר לו, טוב, אל תחזיר את הכסף, לך. אז עזב אותו. אבא שלו בחור, איש חרדי, דיבר איתי מסכן קרוע. מה? הוא הלך לחתונה, הוא זוכר פה בחדרה כמדומני. זה בא, החבר הזה עם מונית עד שם, הפתיע אותו, הכניס לו סכין בצוואר, הרג אותו, והלך ישר, כבר הכין כרטיס טיסה מראש לשדה תעופה לברוח מהארץ, תפסו אותו בשדה התעופה. תוכנן! באיזה רחוב אנחנו נמצאים, אתם מבינים? ועכשיו אני שואל אתכם שאלה, הילד הזה באמת רע? לא. לא זה ולא זה, אלה ולא אלה. מה? מה האוזניים שלהם שומעות? מה העיניים שלהם רואות? ממה הוא ניזון? אחד שבא לרופא והרופא אומר לו, אתה חולה? שאלה ראשונה ששואלים אותו אם כואב לך הבטן, ממה אתה ניזון, בן אדם? מה אכלת? קיבלת הרעלת קיבה? אנחנו מקבלים הרעלת שכל. אנחנו מקבלים הרעלת דעת. ממה אתה ניזון, בן אדם? ממה אתה ניזון? אם אתה ניזון מתורה, מתהילים, ממוסר, מדברי ראשונים ואחרונים שמפיהם אנו חיים, ממהם אנו שותים. שריך ואשר חלקך, אז אתה גדל על מים הטובים, אבל אם יש מים הרעים, מים הרעים בר מינן, שגורמים לנזק. רק אנשים שומעים ברדיו, יש חיידקים במים, תרתיחו את המים, כולם נבהלים. ומה עם המים האלה המזוהמים שאתם שותים מהטלוויזיה? האח הגדול, אחות לנו קטנה, כל הדבררה הזה, זה בסדר? זה מה שילדים צריכים לראות? זה מה שמבוגרים צריכים לראות? עם זה אני צריך לחיות? עם זה אני צריך לגדל את הילדים שלי? אני אומר לאנשים, אני לא מבין אתכם, איך אתם לא מפחדים? עזוב תורה, עזוב הכל. איך אתם לא מפחדים לגדל את הילדים שלהם ברחוב כזה נורא, שאתה לא יודע אם הבן שלך מחר הוא חותם חוזר הביתה. אולי מישהו יפוצץ לו את הראש, יפוצץ את הגולגולת, יפרק לך את הבן, יחזיך אותו משוגע, ישים לו איזה כדור מקולקל בשביל צחוק בתוך הזה, והבן שלך אף לו המוח, דח מוחו. מה אתה עושה אחר כך? למי תלך? למה אתה בוחר לעצמך בחיים של תעלולים? מה אתה, משעמם לך בחיים, יגרד לך הגוף, תגיד לי.